هاي اللي شو اسمها الجيش، مل الزيتون، ما فيش مجال انك حتى انت تفوت تدافع عن اشي او تحكي كلمة. أنا عبدت 30 سنة بمحتفوت أخي أبو دابا كشابك بكل العالم 30 سنة عاد شي خانتي كسات كسف بنيت بيت ليلاديم شلي. האדם צריך להרגיש שהמרחב של המדינה כולה שייך לו, שיכול לקנות, שיכול לעבוד, שיכול לנוע. ובמקרה של המיעוט הערבי בישראל המצב הזה לא קיים. היום בחור ערבי צעיר בתוך יישוב ערבי שרוצה להתחתן, בעצם אין לו איפה להקים בית בתוך היישוב הערבי, וגם אין לו איפה לחפש בית מחוץ ליישוב הערבי, ביישובים היהודים שנמצאים ליד היישובים הערביים. זה לא בדם שלי לעשות, שאני אהיה עבריין בנייה. אני הפסדתי הרבה, כל הכסף שלי אני הפסדתי כאן. את האוכל של הילדים שלי אני שמתי כאן. כשהמדינה לא מאפשרת בנייה חוקית, אז היא לא יכולה להתייחס לתושבים הערבים, לאזרחים הערבים כעברייני בנייה. הם בעצם מממשים את הזכות הכי בסיסית לקורת גג. אם הייתה ניתנת להם האפשרות לבנות בצורה חוקית, הם היו עושים את זה. אז המדינה מענישה את אותו אזרח על המחדל שלה. إحنا هون راسخين بالأرض ما نتحركش منها، لا بدنا نبادل ولا بدنا نبيع، بدنا حقوق. كيف أنت يا يهودي أنا يا عربي.